היה בן אדם מיוחד במינו, בן אדם נעים הליכות, אף פעם לא שמענו ממנו תלונה על עבודה כמה שהייתה קשה, השקיע מעצמו. רשות הטבע והגנים היא בעלת הבית על חזירי הבר, היא לא אומרת לנו מה כן לעשות. הקמת פארק כלבים, גן כלבים גדול, מרווח, חדיש ויפה שישרת את תושבי המקום. אני חושב ובטוח שזה מאוד חשוב לכל התושבי חיפה לבוא להתחסן. תבואו וכולם תהיו בריאים.